בוקר טוב, עם ישראל היקר, בוקר טוב ישראל, תוכנית הבוקר שלנו כאן בערוץ 20. הבוקר מקריית אתא, אתמול ירושלים, היום קריית אתא, מדלגים. בוקר טוב גדי נס. בוקר טוב בועז. שמע, אני רוצה ברשותך כמה נושאים ככה לפתוח, קודם כל לתת קצת בריף על הבוקר הזה לעם ישראל. קודם כל חשוב לי ככה, יחד עם כולם באמת לאחל, אתה יודע, אתמול חשפתי את זה לראשונה, אני מכיר את הסיפור הזה חודשים, ואף אחד לא, באמת לא יודעים ולא מדברים, כי הוא לא מדבר ולא אומר, ובאמת קודם כל לאחל החלמה מהירה לשר דודי אמסלם שעבר שלשום ניתוח, אתמול הוא שוחרר מבית החולים, ושיהיה בשורות טובות ובריאות והכל, אבל באמת יש שם סיפור הרבה יותר מורכב, השר דודי אמסלם שמלווה את אחיו, לא נפרט כאן יותר מדי, במשך חודשים רבים, ואני רואה מדי פעם, בימים האחרונים ראיתי כל מיני ציוצים, איפה הוא נעלם, הוא לא נמצא בתמונה הזאת, הוא לא פה, הוא לא מדבר, ובאמת היה חשוב לי ברמה האישית, למרות שאני יודע שסביב אמסלם הם מצניעים את כל הדברים האלה, אבל השר אמסלם באמת, חודשים על גבי חודשים, נקרא לזה ככה, מלווה את אחיו, והוא בעצמו גם בלי קשר עבר ניתוח, אז באמת, גדי, בריאות והחלמה. רק בשורות טובות, בריאות. אמסלם ומשפחתו, וצריך לומר גם את הדברים האלה. ועם כל זה, האיש ממשיך לעבוד מסביב לשעון. באמת, מי שמכיר את דודי, איש יקר. זה דבר אחד. דבר שני, אני רוצה, אתה יודע, לאחל גם מזל טוב. תמר, ביתו של ארי פולד, שנפל אחרי שנלחם כמו גיבור, ונלחם במחבל שדקר אותו בצומת גוש הציון, ונפל. אז אתמול נולד לה בן, וההמשכיות הזאת, גדי, של עם ישראל. המון מזל טוב, רק בריאות. מנסים כאן לחסל אותנו ולא הולך להם. עכשיו, מה אתה אומר, תגיד, על ה... אתה רואה את הקולות מביידן, אמרו, ביידן נגד נתניהו, עם האיראנים, הנה אגר. הכל מפתיע אותנו. אמר נתניהו, חבר אישי שלי 40 שנה, לא דואג. הוא אמר, מי שיכול להסתדר באמת עם ביידן, זה אני. אומר נתניהו, וכנראה הוא צודק. תשמע, ראינו לפני שבוע תקיפה איראנית, תקיפה אמריקנית רצינית. על, על, על ציוד, בסיס של איראנים בסוריה, ראינו את כל מה שקורה שם, ועכשיו מגיע מזכיר המדינה האמריקני, משרד החוץ האמריקני, שליחות ביידן הרי, אתה יודע, כל המזכיר וזה, הידיים ידי ביידן מודיעים, אנחנו מתנגדים נחרצות ולא מקבלים את ההחלטה הזאת של האג לחקור את ישראל. אתה רואה את התמיכה, גדי? אנחנו רואים את התמיכה, והשאלה היא באמת עד כמה זה יכול להשפיע, אתה יודע, על הקצינים, קציני צבא בכירים שלנו, על ראשי רשויות באזור, אתה יודע, גם זו שאלה חשובה, וצריך לראות תוך כמה זמן זה הם יכולים לפעול, וצריך לעצור את זה כמה שיותר מהר, וטוב אני... שהאמריקאים נותנים לנו את הגיבוי, ופועלים ומתנגדים, כי זה רק יכול לסייע לנו. אז אני חושב שאם האמריקנים מתנגדים יחד איתנו כאן, אני חושב שחקירה לא תהיה בסוף. ככה אני חושב, שלא. אני לא חושב שהאג בא להם ככה את כל הסיבוב בלגן הזה עם, עם ארצות הברית. וזה לפח... רק אומר בועז כמה אי אפשר להאמין לפלסטינים. צד אחד אומרים לך בוא תעזור לנו לדבר ופועלים נגדנו. קודם כל אתה צריך להאמין שיש דבר כזה פלסטינים, אחר כך אתה יכול להאמין להם, זה כבר סיפור אחר. ערבי, כן, כן, ערבים, מה לעשות? זאת המציאות. אלה הדברים באמת שחשוב גם לדבר עליהם בבוקר. אני רוצה עוד דבר אחד ככה... לספר לך גדי ולצופים שלנו, תשמע, בגרמניה אתמול הייתה ישיבה שמה, כמו שפה ישיבות ממשלה, וזו ישיבה שנמשכה לדעתי 11-12 שעות, לא יודע, אחרי 9 הפסקנו לספור במערכת שלנו שבדקנו את העניינים האלה, ובסיומה המוחלט מחליטים בגרמניה להמשיך את הסגר לפחות עד ה-28 בחודש, 28 במרס עכשיו, כאשר רק במקומות, באזורים שיוגדרו ירוקים, הם עוד לא מוגדרים, יוגדרו ירוקים, שם יהיה ניתן לפתוח בהדרגה וגם בהתאם לבדיקות, כל מיני דברים מסביב, יש להם מעל 11,000 נדבקים, הודיעו הבוקר הזה על ה-24 שעות האחרונות, וכל האזורים בכלל שהמדינות, האזורים שגובלים עם צ'כיה, האזורים האלה בכלל, התחלואה שם גדולה מאוד, גרמניה גדי בסגר, מתקנה בישראל, יש לנו, אולי צילמנו ככה, לקחנו תמונות מהעיתונות הגרמנית, אם אתם יכולים להראות לנו על המסך בזמן שאנחנו משוחחים בינינו, אז יהיה נחמד, אבל שם גדי העיניים לישראל, מקנאים בהצלחה כאן בישראל, בטיפול בקורונה. קודם כל, הם צריכים לקנא כשאצלנו יש את מיליוני החיסונים, בואו נגיד את זה כך. מצד שני, יודע שבוע יגידו עם תחות הביקורת שאנחנו לא יודעים לקיים את הסגרים. אז הנה, אנחנו פותחים את המשק בכללותו ביום ראשון.
ובוא נראה, נקווה רק לטוב. גד, אתה חי היטב את מערכת הבריאות, מכיר אותה, זה למען הגילוי הנאות, אתה מתעסק בתחום, אבל שמע, אתה רואה את התפקוד של מערכת הבריאות, אתה רואה מקרוב. שמע, מלאכים, בוא נגיד את זה, צריך להגיד את הדברים, את השבחים, להרעיף עליהם שבחים, עובדים, עבדו, ועוד יעבדו כמובן מסביב לשעון 24-7, אבל שמע, מרגישים את ההקלה הזאת לאחר קבלת החיסונים, זה הישג בלתי רגיל לחיסונים. גם אלה שמנסים לבטל את זה, צריכים לחזור בהם כמה שיותר מהר, זה הישג אדיר. הישג אדיר, וגם צריך לומר שמעבר לכפיים וכל הכבוד, יש לנו מערכת בריאות מקצועית, איכותית, מהטובות בעולם, אם לא הטובה ביותר. מסכים איתך. לא יכול להגיד לך שוב, לא, אתה יכול, אמרתי גילוי נאות בהתחלה, אתה בא מתוכו, אבל עדיין, צריך לומר את האמת, אנחנו רואים את זה. אני מזכיר לך ש... צוותים מופלאים, יש לנו צוותים נפלאים ומופלאים. זהו, אני מזכיר לך שגנץ אוזן אמר לפני הבחירות הקודמות, אנחנו נתקן את מערכת הבריאות. והגיעה הקורונה והראתה לו כמה מערכת הבריאות שלנו מתקנת אותנו. היא זאת שדואגת והיא עובדת בצורה מצוינת. אז זה בדברים האלה. יש לי עוד כמה נושאים להרחיב איתך, בהמשך נספר לכם גם איך צהל, כן, צהל, עושה חיקוי לבגץ רפורמי, בדרכים משלו. אנחנו צהל? אחת, כן, צהל, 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 זה הכי גרוע שם. עוד מעט אנחנו נעשה סדר בעניין הזה, נספר גם מה קורה שם, וכשאני מדבר על צהל, אני לא מדבר על חיילים, ברור לך ומפקדים, אלא על מדיניות. זה הסיפור משם, ואנחנו רוצים להגיד אבל קודם כל בוקר טוב לחבר הכנסת גדי אברקן. בוקר טוב לכם, בוקר טוב. בוקר טוב לך, קודם כל ראיתי שגם אתה הגבת בחריפות לכל הנושא הזה של אג. אנחנו שומעים שאמריקנים גם כן באים איתנו יד ביד ואומרים לא מוכנים לדבר הזה. כן, תשמע, אני חושב שבעניין הזה אין מה לנצנץ. העם היהודי חזר למולדתו, לארצו, כפי שאמר אברהם אבינו לך אל הארץ אשר הרקע, הגענו לארץ ציון ואף אחד לא יזיז אותנו ובטח לא גוף פוליטי כמו האג. מהם אני לא מצפה, כפי שהגבתי אתמול, מקומם אותי גופי שמאל שלא מעניין אותם שום דבר, גם אם זה פגיעה במדינת ישראל, העיקר בכל מחיר להילחם בראש הממשלה, והם חושבים שזה שהם תומכים בהחלטת האג, הם בעצם נלחמים בלהחליף את ראש הממשלה נתניהו מהימין. אני חושב שזה, כל אחד צריך לפשפש עמוק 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 בעברו היהודי וזיקתו לארץ ישראל, כל יהודי שעומד לצד האג בימים אלה. לצד האג בימים אלה, דרך אגב, דיברנו לפני זמן קצר, שתראו לנו שם את הקונטרול בינתיים על המסך, על התמונות מגרמניה, הסגר בגרמניה. תשמע, בגרמניה מסתכלים על ישראל בקנאה, על מה שקורה כאן, אנחנו מראים על המסך עכשיו את הכותרות מגרמניה, עד ה-28 בחודש מעריכים את הסגר, גרמניה סגורה, מסוגרת, ופשוט עם קנאה בהצלחה הישראלית בנושא הזה. אתה יכול להבין איך כאן בשמאל, וגם חלק מכלי התקשורת של השמאל, פשוט מזלזלים בכל מה שקורה כאן עם ההצלחה האדירה של החיסונים של ראש הממשלה. תראה, קודם כל אני רוצה להתחיל ולומר תודה ענקית לכל מערכת הבריאות, לכוחות הביטחון, למשטרה, לכל אלה שהביאו את ההצלחה באמת למה שראש הממשלה הביא. בסוף מישהו צריך לתרגם את זה לשטח. אנחנו עסוקים בלהתכתש בצד השני ומשמאל ומימין, אבל כוחות הביטחון ומערכת אנשי הרפואה ומדע וכל המעבדות ואלה שעושים את הבדיקות קורונה, באמת הם הקו החזית, ואני רוצה להודות להם באופן אישי. עכשיו לשאלה הנושא הזה, תשמע, אני חושב שכל בר דעת, כדי לדעת מה ישראל הצליחה, זה לא צריך לקרוא את עיתון הארץ, אלא צריך לקרוא את העיתונים בעולם, בסקי ניוז, בבי-בי-סי, אפילו במדינות ערב. אני חושב שהגענו למצב כזה שהתקשורת בישראל היא באמת הפכה את עצמה לעוינת, לא לממשלת ישראל, אלא כלפי אזרחיה. וזה מצב אבסורד שאנחנו באמת, התקשורת הפכה, נקטה מזמן עמדה פוליטית, עכשיו היא גם נוקטת עמדה אנטי-ישראלית. ואני חושב שמה שקורה בתקשורת הישראלית בחלקה, אפילו הייתי אומר ברובה, הוא פשוט מנותק מן המציאות. וברגע שהתקשורת הזרה, כולל רשתות ערביות, מהללות את מה שקורה, את מדינת ישראל,
ומכאן בכל מחיר, אתה יודע, לנסות ולבוא, איזה חוצפה. להגיד לראש הממשלה, תתנצל על, על אלה שקורבנות הקורונה. איזה עזות מצח. חוסר הבנה בתקשורת, חוסר הבנה בבריאות, חוסר הבנה בכלל, אני לא מצפן שהם יהיו לויאלים לא לאף אחד. לפחות היושרה, האינטגריטי, המקצועי שלהם הוא פשוט פה על הכף. אי אפשר, חבר כזה יברקן, סגן השר יברקן, אי אפשר למעשה להמעיט בהישג הזה, בהישג של הבאת מיליוני החיסונים. אי אפשר, זה לא יעזור, כולם מבינים את זה. יותר מזה, זה לא רק שאי אפשר, אין דבר כזה. מגיעים לכאן ראשי מדינות מן העולם, ללמוד איך ישראל הקטנה עשתה את זה. וברור לנו, כמו שגם ראש הממשלה בקולו אומר את זה, יש לנו יסודות, תשתית בריאותית במדינת ישראל, קופות החולים שמסודרות, וצוות רפואי מעולה, ואנשים באמת ממדרגה ראשונה בכל התחומים האלה של ישראל. ואנחנו בהחלט, יש לך, העם באמת, העולם רואה את ישראל בהחלט כעם סגולה, וזה מה שרואה לך למעשה. כן, אני חושב שהגיע הזמן שנגיד, אני חושב שהגיע הזמן שנשנה תקליט כולנו, אמנם אנחנו מדינה קטנה, אבל צריך לומר ישראל הגדולה. גדולים בכל כך הרבה תחומים אנחנו. אנחנו כבר מזמן לא ישראל הקטנה, ישראל הגדולה, במגוון תחומי החיים, אם לא בכולם. פשוט ישראל הגדולה, צריך לומר את זה. אני רוצה לשאול אותך, חבר הכנסת יברקן, בבחירות הקודמות נתנו לך את הקרדיט המלא על הבאת לא מעט מצביעים לליכוד מהעדה האתיופית. ולפחות על פי מה שאני רואה גם ברשתות החברתיות וגם בעוד מיני מקומות, כל מיני מקומות, אני רואה שזה אפילו עוד מתחזק ומתחזק. כן, תראה, בסוף הקהילה האתיופית היא קהילה ציונית, לא נשכח, אתה יודע, עשינו את דרכנו לארץ ישראל ברגל הראשונים, וכדי להתיישב בארץ ישראל עוד מבלי שבכלל ידענו, אני בתור ילד לא ידעתי שמדינת ישראל בכלל הוקמה, אני בא לארץ ישראל לירושלים לבית המקדש, בגלל שחיינו בכפרים בניתוק כזה, ואנחנו כך, לאחר שהגענו לארץ ישראל, לאף אחד מאיתנו עם פריבילגיה לוותר על מדינת ישראל, ובסוף הקהילה הזאת היא קהילה ציונית, ימנית, שורשית, ואכן הנושאים החברתיים, פנים קהילתיים שהוזנחו גם על ידי ממשלת הימין, וכן, וצריך להגיד את זה, גם על ידי הליכוד, ומה שגרם לי טיפה לצאת להפסקה קצרה לחצי יום, מה שנקרא בהגדרה הפוליטית, שהלכתי עם בוגי וקמנו את תלם והלכנו לכחול לבן, ומיד כל הקהילה הגיעה. ומיד ראו שיצאתם מהתלם לגמרי אז, אבל בסדר, כן. כן, וחזרנו לתלם. לא, אבל יפה שהוא מזכיר את זה אפילו. בסדר, כן, לא, גדי, אני אוהב לדבר איתו, גדי שם את הדברים על השולחן. אני אגיד לכם משהו, אני לא מתכוון לשנות את האופי ואת מבית האבא. אני תמיד יודע להכיר תודה לאנשים שהיו לצידי, ובהחלט בוגי אלון הוא היה הראשון ששם אותי בפוליטיקה הישראלית, ואני תמיד אזכור לו את זה, כי אחר כך כבר לא הסכמנו על הרבה דברים, והוא ואני, הוא הלך להקצנה ואני הלכתי למה שאימנתי בו. אבל יחד עם זה, כשחזרתי לליכוד, כשהרבה אנשים פקפקו, נתניהו יעבוד על יברקן, ויברקן תירום פוליטי, וכל הגנרלים בכחול לבן שניסו לתקפק וללעוג לי, ובסוף המהלך שלי הוכיח את עצמו כשניצח את הבחירות, שחזרנו הביתה עם 2.5 מנדט מ-LP ראש הממשלה, והגענו והכרענו את הבחירות, וראש הממשלה אחד לאחד עמד בהבטחה שלו, הן בעלייה מאתיופיה, הן בנושא של צעירים, הן בנושא של קסים, עכשיו בנושא של משכרתאות, זוגות צעירים, בנושא של השכלה גבוהה. תראו, הקהילה האתיופית היא קהילה ימנית, ליכודניקית, רק שפשוט בעבר לקחו אותנו כמובן מאליו. באו הצביעו ימין, באו הצביעו ליכוד, ואף אחד לא ידאג לאינטרסים שלהם. כן, גם היו גם כמה אירועים בארץ, צריך לומר, שסחפו בתקופה הזאת. אבל הזכרת בית אבא, גדי, אתה זוכר מה עשה יברקן כשנכנס לראשונה? חשבתי את זה ישר שהוא דיבר על כך, על הערכים, אני לא יכול לשכוח את זה, שהגיע, שאימו הגיע למשכן הכנסת, אחד הרגעים היותר מרגשים. כן, מהמרגשים ביותר, ירד לקרקע ונשק את רגליה, וזו תמונה ש... תראו חברים, אני רוצה להגיד לכם משהו לעניין הזה, זה כל אחד... מקנה בזה, מה אני אגיד לכם? לא, זה מרגש, איך שאמרת, עובדה, אי אפשר לשכוח את זה. אני רוצה להגיד לכם שזה לא ייחודי לי, זה נטוע עמוק בתרבות היהודית. אנחנו אצלנו הבאנו את זה גם יותר, גם מהמרוקו וגם מאלג'יר וגם מפולין. כן, אבל אתה יודע, חבר הכנסת יברקן, יש הבדל אם עושים את זה בפרסיה לפני כל המדינה כולה, או שעושים את זה בעצמי בבית, או שלא עושים בכלל. אז זה קצת קיבל, אתה זוכר אז לא היה מקרה שכזה, זה לא מקרה, אירוע יפה, מרגש שכזה. תודה רבה לכם, תודה רבה לכם. תשמעו, מה שחשוב עכשיו זה להקים ממשלת ימין על מלא,
שבסוף היחידי שיכול לעמוד מול האיראנים זה רק נתניהו, ומי שיכול להוציא אותנו מהמשבר הכלכלי שנכנסנו אליו בגלל הקורונה, וזה רק נתניהו, ואין מישהו שמבין בכלכלה יותר מנתניהו במגבר. והסכמי שלום כמובן, אני עוזר לך פשוט. לא, לא, בהחלט, לא, תראה, במקרה הזה לא אתם ולא אני צריכים לעזור אחד לשני, כי יש את העובדות, את האמת. אתה עכשיו לא יכול להסתתר כראש ממשלה לפיד שרוצה להיות ראש ממשלה, ולוקחים אותו יועצים, סוגרים אותו בארון ולוקחים את המפתח שמים בחדר אמבטיה שהוא לא יקרה, כדי שלא יוכלו את זה פשוטיות. אהבתי. ואנחנו לא במקום הזה. איזו מטאפורה. יפה, אהבתי, אתה יודע מה יהיה מזה עכשיו? יותר מזה, אני יכול להבטיח לכם, שאם כל הראשי... אחר כך פתאום בא בוגי אלון שולף ההבטחות של הצוללת, לא הייתי חייב, כן. שאם כל ראשי המפלגות לא היו מתמודדים, כשהם חושבים על עתידם במדינת ישראל, מי יכול להנהיג את מדינת ישראל, כולל לפיד היה מצביע היום מחל, כולל שר היה מצביע מחל, כולל בנט היה מצביע מחל, אם הם מתמודדים לכנסת. זו האמת. הם יודעים טוב מאוד מי היחידי שיכול לנהל את המדינה הזאת. היחידי שהציבור בסופו של דבר נותן לו את אמונו. ראש ממשלה לא צריך לאהוב. אף אחד לא נכנס לפוליטיקה, בטח לא ראש הממשלה לקבל אהבה. הוא נכנס כדי לנהל את המדינה. מישהו, אזרח צריך לוודא שמי שעומד בראש ההגה הוא אדם שיכול לסמוך עליו. מאמין בו בביטחונו. מישהו שיכול לדאוג לכלכלה שלו. אין מישהו שיכול לעשות זה יותר טוב מנתניהו. תראו, אני רואה את ראש הממשלה בתקופה הזאת, אני תמוד אליו, ואני מאוד שמח על כך. לפני כמה ימים היינו ביחד. היינו צריכים להיכנס למרכז קליטה בקריית גת. ראיתי את ראש הממשלה באוטו, מנהל את ועדת הקורונה, באוטו, יושב שעה. באוטו. תראו, אני על הלוואי, ואתה יודע, את המצלמה הזאת של הגו-פרו כזה ששמים, שמתעדים 24-7 מה בן אדם עושה, כמו אח הגדול, אם היו שמים את זה, אני לא חושב שהיה פה אדם אחד שלא היה מצביע לנתניהו בהתנהלות שלו. בסוף, לא צריך רק את הרצון להיות ראש ממשלה, אתה צריך את הכישורים, את הנכונות. נתת גם רעיון טוב לתוכנית עם רייטינג של 100% מעקב אחרי ראש הממשלה, זה מעניין. אני אומר לכם, פשוט להתגאות שזה ראש הממשלה שלנו בימים אלה, ואני מאמין שאזרחי מדינת ישראל בסוף לא יקנו את כל הבולשיט שמנסים להגיד ימין חצי, ימין לייט, אין ימין לייט, אין ימין חצי. כל מי שלא מצביע לליכוד מבין שהוא הולך לתת למירב מיכאלי להיות בקבינט הביטחוני, ללפיד להיות ראש ממשלה ולמספר 7 של מפלגת העבודה. זהו, רציתי להגיד איפה שכחת את מרנה, שכחת אותה. לרגע חשבתי שכחת את אבתיסאם מראענה, כן. לגמרי, את אבתיסאם מראענה, תשמעו, זה פשוט הזוי. אנחנו, עם, עד לא מזמן, דור ראשון שנמצא פה שחזר מהשואה, שהיא אומרת, אני לא מוכנה לעמוד ביום הזיכרון. רוצה למחוק את זיכרון יעקב, יעשו את הביקור הראשון שלה, יהיה בזיכרון, כן. ואני לא מבין את בית המשפט, שדרך אגב, כשוועדת הבחירות פסלה אותה ואמרו שהיא תגיש לבגץ, כי ידעתי שבגץ בסוף יכשיר אותם. ובגץ הרי בסוף נהיה גם מומחה ליהדות, גם מומחה לנושא של תורה. זה כמו שעכשיו לתת עכשיו למשרד החקלאות, תפתחו לי עכשיו טכנולוגיה. מה בין משרד החקלאות לטכנולוגיה? מה בין בית המשפט לדת? מה הכל שפסית של ברק הביא אותנו למצב המשפטי העזוי הזה? שבעצם יהודים כן מפנים מהבתים שלהם, ופלסטינים יכולים להתנחל בקרקע יהודית, ועכשיו גם בנושא של חוק הגיור. לאן עוד נלך? אני חושב שממשלת ימין על מלא היא הפתרון המלא לסוגיה הזו, ואין מישהו שיכול לעשות את זה יותר מנתניהו והליכוד, ואני אומר לכם, כל אנשי הימין ללכת להצביע בבחירות האלה, או בוודאי שהם יודעים טוב מאוד מי האיש שיכול לעמוד בשער. במקרה הזה גם כמעט לבדו. בסוף יש את כל העולם. זה לא מספיק להיות אני ראש הממשלה של מדינת ישראל ושל העם היהודי, אלא מישהו שצריך לספור אותך במשא ומתן. מישהו שיתחבר לי מאוד... התחבר לי מאוד כשאמרת מי האיש, מי האיש שחפץ חיים, חיסונים, הכל ביחד הולך פה. אז חשוב ביותר, חבר הכנסת גדי יברקן, תמיד כיף לשוחח איתך, שיהיה יום מושלם ורק בשורות טובות, תודה רבה. שיהיה בוקר טוב. תודה רבה לכם, חבריי, זה רק ערוץ 20, תמשיכו לצפות בהם. זה התקשורת היחידה שיש כאן. תודה רבה. גדי, לא, יש גדי אחר פה, גדי נס. גדי, אני רציתי להגיד לך שהשם גדי הוא שם חזק מסתבר. רואה, גד זה מזל, אתה יודע. גד זה מזל, מה זה בועז? זה אתה תגיד לי עכשיו, רגע, דל, לא יודע. אתה יודע, אני מדי פעם ככה מסתכל חצי לצד על המסך, המסך הוא לא בדיוק מול המצלמה, אז אני מסתכל לשם, לראות עם הכתוביות, הכל בסדר, עם המספר הטלפון של הוואטסאפ שלנו בסדר, ופתאום אני מגלה שאני רואה פחות ופחות טוב כל בוקר.
היה ידר מילר, אולי האופטימטריסטית שאיתנו מדי פעם בתוכניות, אני צריך לקפוץ אליה שם לעשות משקפיים, יש לי איזה בעיה כנראה. רואה פחות טוב, גדי, לא רואה 6-6. מה נעשה? אתה מדבר עם אחד שמזמן כבר לא רואה 6-6. יאללה, יאללה, הגיל, הגיל. טוב, אנחנו חברים נצא להפסקונת קלה. אגב, 99% מהתוכנית הזאת זה פוליטיקה היום. החלטנו, אני וגדי, יש לנו את קלנר וסמוטריץ' ואילת שקד. ומיכאל מלכיאלי, ואפילו עורך דין פישלר יהיה איתנו כאן. תוכנית עמוסה, מעניינת, יורה, בועטת ושמחה, וגם יוצאת להפסקה. מיד. שמחפשות את המעבר למילים, מעבר למה שכתוב באתרי החדשות. אז כל הכבוד לכם שהצטרפתם לכאן, בסביבה התורה השתנו פה קצת המערכות לימודים וככה, אז אנחנו, הקבוצה היא ככה דינמית בגודל שלה, ויש גם כבר חלק שנמצאים בכיתות, אז יש לנו פה גם כיתות שהן משתתפות בזום, אז שיהיה לכולנו... תודה רבה ובוקר טוב לכולן, איזה כיף, באמת. פעם קודמת זה היה, זה אתה ענית אסתר, נכון? כתבנו על זה כל הזמן, אז שלום לכולן. אני רוצה להסביר לך את הסיפור כאן. מזוזה זה דבר שנמצא בפקודת מטכ"ל. עזוב עכשיו דת, עזוב מסורת, עזוב יהדות, עזוב את הזהות שלנו. בפקודת מטכ"ל. למה לעזוב? רגע, לא, אני קודם כל אדבר על פקודת מטכ"ל יבשה. מזוזה חובה בכל מקום בצבא. בכל דלת, על כל דלת, כתוב במפורש, המדינה היהודית. אבל בצהל הם הרבה יותר גרועים שם מההתנהלות של בגץ, עם הגיור הרפורמי, עם חמץ בבתי חולים. תאמין לי, גדי, אני יודע על מה אני מדבר, אני אומר את זה בכאב. אני עוקב אחר צהל, אני מפרגן לצהל, לחיילים, לקצינים, למערכת כולה. באמת, באמת, אני נלחם על הרבה דברים תוך המערכת, גם דברים שאנשים לא יודעים מאחורי הקלעים כל הזמן. כל הזמן, לתקן פה ולצדר שם, ולסייע פה ולסייע שם. אבל הביזיון הזה שלכם שם בצהל, 200 מזוזות, חיילים מתלוננים חודשים, לא רוצים לישון בחדרים בלי מזוזות, לא רוצים לשבת בחדר אוכל בלי מזוזה. 200 מזוזות לא התקינו שם בבסיס הזה מאז ומעולם, זה לא מעניין את צהל. לא מעניין אותו פקודות מטכ"ל בכל מה שקשור לדת היהודית, לא מעניין אותו. ההפך, עושים בדיוק ההפך, זה שמאל רדיקלי הצהל הזה, צריך לומר את הדברים האלה, זו בושה וחרפה, הרבה יותר גורם מבחינתי מאשר בגץ. כי שם זה בכוח, צהל זה בכוח. אתה יודע, בגץ, דבר, אתה אומר, יש ממשלה, אתה כן, נעשה, אתה מתעצבן. בצהל, אתה לא יודע, אין לחיילים פה. החיילים יושבים בשקט, החיילים, מה יעשו? זה לא, דרך אגב, אומר לי חייל שאינו דתי, גדי. הוא אומר לי, אני לא יכול להיכנס לחדר ללא מזוזה, לא יכול. אתה אלף בית, אני ממש מופתע שאתה מחבר דבר כזה. ובצהל כל הזמן בודקים ומסתכלים, וכן היה לנו הזמנה ולא הייתה לנו הזמנה. תתביישו לכם שם, מדינת היהודים, אתם מתנהלים כמו באיראן. מה יש לכם צהל? מה קורה לכם? דפק לכם המוח? מה יש לכם? למה הכל נגד הדתיים? נגד היהדות? למה? למה? ואמרתי לצהל, אני רוצה היום תגובה לעניין הזה, אני הולך, אתה יודע מה, אני הולך לעשות כמו שעון כזה יומי, גם הבוקר לא הותקנו מזוזות, כל יום אני אתקוף אותם על העניין הזה, עד שירד להם הסימון, אתה יודע מה? לא מצפה מהם לשמור על היהדות, כבר לא, הם לא, זה כבר באמת, אני כבר לא מאמין בגוף הזה, בהרבה דברים שקשורים בנושא הזה. תעבדו בדיוק על פי פקודות מטכ"ל. אבל בועז, יש הרבה מאוד קצינים... בדיוק על פי פקודות מטכ"ל, לא נוותר על העניין הזה. בועז, יש הרבה מאוד קצינים בשדרה הפיקודית הבכירה בצהל, חובשי כיפות סרוגות. איפה הם? אם אתה מדבר על כך, שהם יבואו ויתערבו. איפה הם? כן. איפה הרב הצבאי הראשי שלא עושה שום דבר? איפה? הרב קרים. מה הוא עושה? כלום. חבר הכנסת אריאל קלנר, ליכוד איתנו על הקו, בוקר טוב. בוקר טוב. אני לא יודע אם שמעת את השתי דקות האחרונות שלנו על בעיית המזוזות בצהל, עוד איזה בסיס, עם עוד 200, בלי 200 מזוזות, בניגוד לפקודות מטכ"ל, צוחקים בצהל על הפקודות. אני בטוח שגם קלנר יצטרף אחר כך לפנייה בנושא הזה, אם לא יטופל. דעתך דרך אגב. האמת היא שאני באמת רק שמעתי אולי את 20 שניות האחרונות של השיחה. אז אני אעשה לך בריף קצר. בסיס שבמשך חודשים, כל הבסיס... אין אפילו מזוזה אחת, חיילים מתלוננים, לא, יש כאלה שאפילו פנו לרבנים בשאלה הלכתית, האם אני יכול להיות בכזה מקום. פשוט תירוף, וזה בניגוד לפקודות מטכ"ל. ואמרתי ככה במילים שלי שצהל, אני מגלה לצערי בשנים האחרונות, שזה לא רק בצד השמאלני של המפה, זה הרבה יותר גרוע מהבחינה הזאת של צפצוף על כל התקנות והנהלים שקשורות בדת היהודית. אז קודם כל...
חמור ביותר, ואני כמובן אשמח לשמוע ולקבל עוד פרטים על הנושא ולשנות למי שצריך. זה, אתה יודע מה, זה מעבר ל... לצבא יהודי או לצבא יהודי, זה דבר שאני שונא להשתמש בו, אבל שירותי דעת, לתת איזשהו מינימום של מענה דתי לדבר ש... 99% מהאוכלוסייה היהודית מקיימת אותו, זה התקנת מזוזה, מינימום של... מי נכנס לבית אצלנו כאן, ליהודי שנכנס לבית בלי מזוזה? מי נכנס? אז בטח שחיילים. אף אחד לא נכנס לבית בלי מזוזה. כן, בוודאי שחיילים שגייסתם אותם בכוח, ובאמת לא יודעים גם אפילו בחירה, זאת אומרת, אנשים ש... בדיוק. נמצאים שם לא בחירה, ואתם את המינימום של המינימום לא לתת להם. אני לא מדבר פה עכשיו כבר על ערכים יהודיים גדולים במיוחד, שגם עליהם יש לנו כמובן מאבק. אני רוצה להאמין שזה איזשהו מחדל, אבל גם מחדל שנעשה בתום לב, אבל גם מחדל בתום לב קצת מתוקן, וזו רשלנות שלא... אנחנו לא יכולים לעבור על סדר היום, ואני אשמח לשמוע עוד פרטים ולפעול לתיקון העניין. כמובן, אני אגייס, אני מבטיח לך שאגייס גם אותך וגם אחרים. אני לא הולך לוותר בעניין הזה, כי מתחיל להימאס אליי הסיפור הזה של צה"ל, שהוא כל הזמן עושה את זה. פונים אליהם, אז לוקח להם זמן והם מתקנים, ואומרים, זהו, לא יהיה, הכל בסדר. בדיוק כמו שתפסתי אותם רק לפני איזה חודשיים בערך, על שיעורים ללמוד מהנצרות, מהשומרוני הטוב, בלימודי רפואה, שם, בעיר הבאדים. פשוט הזיה הצבא הזה, הזיה. נוצרים, אין מזוזות, התחרפנו, התחלקו על השכל, אדון כוכבי, תתעורר, תתעורר. מה קורה לכם שם? טוב, חבר הכנסת קלר, כותבת כאן אביבה ארט, שצופה בנו דרך הרשת החברתית. בוקר טוב, חבר הכנסת קלנר, לא משחרר את כנופיית שלטון החוק, כל הכבוד, הלוואי שהימין כולו יהיו אמיצים כמוהו. כנופיית שלטון החוק, כך היא כותבת. מה אתה אומר? אתה יודע מי דבר את המושג הזה? זה הנשיא שלנו, רובי ריבלין. כן, הנשיא הממלכתי, הוא כתבה את המשפט הזה. הוא לא היחיד שטבע את זה, חיים רמון דיבר על זה, היועץ המשפטי עצמו מנדלבית אמר ששוחטים אותו, מני מזוז שופט העליון כשהיועץ המשפטי לממשלה אמר שיש תרבות של תפירת תיקים, אם אני לא טועה, זה המינוח שהוא משתמש בו בפרקליטות, כי התמנה ליועץ המשפטי לממשלה, זאת מערכת שיש בה, שזקוקה לטיפול שורש, ניקוי עורבות רציני, אתה יודע מה, אולי זה מתקשר במשך שנים, אמרנו שצריך לשמור על המערכת המשפטית, על מערכת אכיפת החוק ועל הכל. אחד התירוצים היה שלא נגע בהם, כי הם השכפ"ץ שלנו מול העולם. נכון? מנדלבליט דיבר על לוחמה משפטית, איך הוא שומר על חיילי צה"ל. התעללו פה בהתיישבות הצעירה, גירשו פה יהודים, ונפילו עליהם חומות לא נורמליות, באמונה ומגרון ואלף ואחת מקומות. ובג"ץ תמיד פוסק נגד המתנחלים ומחמיר מאוד. הכשירו את אבתיסאם מראענה, שאני כבר חושב על זה. איך הכשירו אותה? רק השבוע. כשמגיע אבתיסאם מראענה, אתמול ההחלטה בבית הדין בהאג מראה שהכל קשקוש. את בית הדין בהאג זה לא מעניין. לא מעניין כמה שבג"ץ הרס בתים של יהודים. כמה שהוא מחמיר עם חיילי צה"ל, כמה שהוא פנה ופעל נגד המתיישבים ב... כן, אבל חבר הכנסת קלנר, ראיתי את מה שהוציא בלילה חברנו מנדלבליט, הוא ישמור הרי, הוא אמר שהוא ישמור ויגן עלינו. המחריב מבפנים אומר בחוץ שהוא ישמור עלינו מפני האג, מה אתה אומר על זה? אתה סומך עליו? אני לא סומך עליו בשום דבר, אני חושב שהאיש הזה כבר מאלף ואחת סיבות כבר לא היה צריך להישאר בתפקידו, אם הייתה לו טיפת יושרה, הוא היה כבר מזמן מניח את המפתחות, הבן אדם עבר על חוקי יסוד ותחתיו המערכת על חקר ראש ממשלה, זה כל מה שמעניין אותו, האיש הזה מנדלבליט מחלקת, אבל זה לא מנדלביט האיש, רק אני הגשתי הצעת חוק כשנכנסתי את הכנסת, יצאו לתפקיד היועץ המשפטי לממשלה, זה היה עוד לפני שהתחיל, שגילינו עד הסוף מי זה האיש הזה מנדלבליט וכל המחדלים האחרונים, זה יותר ויותר מתברר, זה יותר ויותר מתגלה לציבור הרחב, ואנחנו חייבים לנצח את הבחירות האלה ולהקים ממשלה שמחויבת לתפיסת עולם ימנית, למפלגות שזו האידיאולוגיה שלהן, ואם אנחנו יודעים נצליח, אז נוכל לבוא ולעשות את השינוי ואת הרפורמה נדרשת. אם אנשים ילכו וירקו את הכל שם על פייק ימין, אנשים שטוענים שהם ימין, אבל ילכו ויקימו קואליציות עם השמאל העמוק, יאיר לפיד מצד אחד, עם מרב מיכאלי, עם תמר זנדברג, אז אנחנו נשאר באותו ברוך ולא נוכל לצאת מזה,
הגדול שלנו בבחירות האלה. אני רוצה לומר לך עוד דבר. אתמול, לא אתמול, 290 אלף יורו. זה מה שקיבל ארגון במרכאות זכויות האדם בצלם במדינות זרות, במטרה להוכיח שמערכת המשפט בישראל מגויסת למדינות הכיבוש. איך מאפשרים את קבלת העברת הכספים הזאת? הרי אמרו שיעשו כל מיני צעדים כדי למנוע את העברות כספים מבחוץ. ממשלת דגים, בראשות הימין, מה אתה רוצה? תראה, ובזמנו מישהו הוביל את זה, זה היה אופיר אקוניס, ב-2011-2012, בין אלה שמנעו, היו אנשים כמו בני בגין, שני מהרגליים האחוריות שלו, ובמנה את זה, אנחנו יודעים איפה בני בגין נמצא, האיש הלמני, הגדול הזה של המתנהג בחוק הלאום, ועוד אלף ואחת דברים שטובים לעם ישראל. אני הגשתי גם כן הצעת חוק שבעצם תפיל ניסוי כבד על כל תרומה מבחוץ, מתוך הבנה שזו הדרך האפקטיבית ביותר להיאבק כנגד אותה התערבות זרה. אבל אותם בצלם הלך, בעצם אותם חתרנים, באו, הלשינו, פגעו בחיילי צה"ל, פגעו במדינת ישראל, והם אלה שעומדים מאחורי התביעה בהאג. עכשיו, נגד הארגון הזה חייבים להיאבק. אבל לא רק שנגד הארגון הזה, הארגון הזה יש לו גם נציגים בכנסת ישראל. יש לו נציגים, מי שמגיע להם כל הזמן על שוברים שתיקה ועל בצלם, זה משפחות כמו מרץ. יש לו ויש גם כאלה שמאפשרים להם להיכנס לבתי ספר ולשוחח עם תלמידים לקראת גיוס, נכון, עם שמיניסטים, נכון. שזה בכלל דבר שאני לא מצליח להבין איך זה קורה אצלנו. בוודאי, אבל אני אגיד לך עוד דבר. בכנסת ישראל, עכשיו השאלה היא מי יאבק נגד בית הדין הבינלאומי בהאג. האם זה יהיה ראש הממשלה נתניהו, או שאולי תהיה פה ממשלה, שבה תהיה חברה, מרב מיכאלי, שבעצמה אמרה לקראה לאמהות לא לשלוח את בניהן לצבא, כי הוא צבא כיבוש. ומה היא שונה מאותו בית הדין שהולך לחקור אותנו? עכשיו, איך אדם, איש ימין, כמו נפתלי בנט שקורא מפלגה שלו ימינה, לא מסוגל לבוא ולהוציא הצהרה חד משמעית, אנחנו איתם לא נשב. לא יקום ולא יהיה. לא תהיה מרב מיכאל בממשלה שלי. לא תהיה אבתיסאם מראענה בקואליציה שלי, לא ישר ולא הפוך. בשביל שנה ברוטציה אני לא מכיר ממשלה. לא, הוא אומר שהוא לא יישב בממשלה בראשותו של לפיד. זהו. בסדר, אז הוא אומר שבממשלה שלי בראשותו של לפיד, הרי ברור לכולם שאין לו דרך, אבל הוא אומר שהוא יחליט את נתניהו. אז איך בדיוק הולך לעשות את זה עם 10 מנדטים שהוא יקבל? טוב. שאלה טובה, אנחנו ננסה לשאול את זה בהמשך התוכנית, חבר הכנסת. חבר הכנסת אריאל קלנר, אנחנו פשוט חייבים, סורי, אנחנו חייבים לצאת להפסקה. רק מילה אחרונה, גדעון סער קרא למרב מיכאלי פרטנרית שלו, להבין איזה ממשלת ימין הולך להפסקה. אנחנו עוד מחכים בלט מה שיבוא להופיע, עוד לא הגיע. טוב, תודה חבר הכנסת אריאל קלנר ליכוד, ובוקר טוב, הפסקה לקצרה, אנחנו יוצאים ומיד מיד חוזרים. בוקר טוב. בוקר טוב ישראל, חזרנו ובוקר טוב לחבר הכנסת בצלאל סמוטריץ'. בוקר טוב בועז, בוקר טוב גדי, בוקר טוב לצופים. אז עכשיו אני חייב גם גילוי נאות כשאני מראיין מישהו מהציונות הדתית, כי הצהרתי כאן בשידור אך לפני יומיים שאני אצביע לציונות הדתית, הבגץ, כל הנושא של הגיור הרפורמי, הטריף אותי אחרי החמץ בבתי חולים, ועוד סדרה של תקלות לדעתי מכוונות. איך באמת מתקנים את זה? תראה, יש שני דברים שצריך לעשות מיד עם הקמתה של הממשלה הקרובה, ואנחנו אמרנו שלא ניכנס בשום צורה ואופן לממשלה שלא תעשה את זה. הראשון זה באמת שורת התיקונים במערכת המשפט, בפסקת ההתגברות, שינוי השיטה של בחירת השופטים, וביטול עילת הסבירות, וביטול תפקידי היועץ המשפטי לממשלה, והחזרת המגבלות על זכות העמידה. אגב, דברים פשוטים, אתה יודע, זה כבר נשמע כאילו איזו תוכנית בומבסטית, עד לפני כמה עשרות שנים, היה פשוט במדינת ישראל שככה מתנהלת מערכת המשפט. יש כנסת שמחוקקת, יש ממשלה שמושלת, יש עם שהוא הריבון והוא מעצב את הערכים במדינת ישראל, יש בית משפט שתפקידו בעיקר להכריע בסכסוכים, להגן על זכויות של אדם פרטי, כן? לא להכריע בסכסוכים ערכיים שנמצאים במחלוקת בציבור הישראלי, אלא לתת לפעמים סעד לאדם פרטי שנפגע, וכמובן לנהל משפטים פליליים. התפיסה הכל כך פשוטה הזאת של מה תפקידה של מערכת המשפט בדמוקרטיה, שחקה כאן עד דק בהפיכה השיפוטית, שהשמאל הבין שאת הרוב הדמוקרטי הוא מאבד, אז הוא מעביר את מרכז הכובד של קבלת ההחלטות מהדמוקרטיה של העם למערכת פקידות לא נבחרת, ויש שורה של תיקונים שצריך עכשיו לעשות בתחום הדת והמדינה כדי לשמור על הסטטוס קוו ולסגור את הפרצות שבג"ץ יצר, כמובן גם בתחום הגיור. בתיקונים האלה גם טיפול בענייני היקף הפעילות או הנגיעה של היועמ"ש. הרגע אמר חבר הכנסת קלנר כאן שהיה צריך לסיים את תפקידו מזמן.
הבעיה המרכזית, עזוב רגע איש כזה או אחר, הבעיה המרכזית בסוף היא מוסדית. היועץ המשפטי לממשלה היום יש שלושה תפקידים, שהם בעצם סותרים אחד את השני, והריכוז של כל התפקידים האלה אצל אותו בן אדם, זה מה שמקנה לו את הכוח הגדול. הוא גם מייעץ. אתה יודע, עכשיו באופן טבעי יועץ, זה יועץ, הוא לא מחייב, יש יועץ מדיני, יש יועץ ביטחוני, יש יועץ כלכלי, יש יועץ משפטי. אבל אתה שוכח שאותו יועץ הוא גם התובע הכללי, אז הוא גם יגיש נגדך כתב אישום אם אתה לא תשמע על העצות שלו. ואתה שוכח שהוא גם זה שמייצג את המדינה בערכאות, אז אם לא תקבל את העמדה שלו, הוא פשוט לא ייצג אותך בבגץ, הוא ייצג את העמדה של עצמו בבגץ, ואז הממשלה היא הגוף היחידי שלא מקבל את יומו בפני בית המשפט ולא מקבל אפילו את ההזדמנות לנסות לשכנע. אז אנחנו נפצל את התפקיד הזה לשלוש. יהיה יועץ, כמובן הוא יהיה יועץ והצותיו יהיו לא מחייבות. יהיה תובע כללי שיתעסק במשפטים פליליים, ויהיה ליטיגטור טוב שייצג את הממשלה, והוא ייצג את הממשלה, הוא לא ייצג את עצמו, הוא לא ייצג איזה מושגים אמורפיים כמו אינטרס ציבורי, כמו ההמצאות האלה, כן, הכובע החמישי בדוח שמגר, שמעולם אגב לא אומת על ידי הממשלה. אלה שורה של תיקונים שצריך לבצע, אני חושב שהם ישימו אותנו במקום אחר בכלל, הם יחזירו את ההכרעה לעם. זאת בעצם המטרה שלנו, בוא אנחנו דמוקרטיה, הריבון הוא העם, עכשיו לעם מותר להתווכח ויש דתיים וחילונים וימנים ושמאלנים, ופעם קבוצה כזאת ידעה על העליונה ופעם קבוצה אחרת, ברוך השם כבר הרבה שנים הרוב בציבורית הישראלית הוא בימין, ואני מקווה שגם הרוב בכנסת יהיה בימין, ואני בעיקר מקווה שכל מיני מפלגות שמגדירות עצמם ימין ומבטיחות ימין לא ילכו עם השמאל כפי שהן אומרות לנו היום, כי בממשלה אז הנה הזכרת אתה לא עושה אף אחד מהדברים האלה. אז אתה מבין שיש פה רמז דק וקפי לכיוונו של נפתלי בנט, שהבוקר שמעתי אותו כמי שכועס עליכם מאוד, זועם על הציוד הדתית, אומר שעוסקים גם בגודל הכיפה שלו, אומר איפה הייתם קודם כשהיינו יחד? קודם כל, אני לא מצליח להבין מה המוטיבציות שלו לא לומר אמת. אף אחד מעולם לא התעסק עם גודל הכיפה שלו. אתה יודע מה, אני לא מתעסק עם העמדות האישיות שלו, הן טובות מאוד, הוא חבר טוב שלי. אני בסך הכל שם על השולחן את מה שהוא אומר. הוא אומר, אני רוצה להחליף את נתניהו. זאת אומרת שאני לא הולך ללכת עם 30 מנדטים של הליכוד. זאת אומרת שאני הולך להקים ממשלה עם יאיר לפיד, עם מרב מיכאלי וניצן הורוביץ. זאת אמירה שלא. זאת לבוא ולשים על השולחן את האמת ולהזהיר את הציבור, כן, להזהיר את הציבור מפני הצבעה למפלגה שרוצה לקחת קולות מהימין ולהעביר לשמאל. אין דרך אחרת להסביר את זה. אני חוזר ואומר, אתה לא יכול לומר, אני גם חייב לומר, בצלאל סמוטריץ', אני כן, משפט ברשותך, אתה לא יכול לומר באותה נשימה שאתה הולך לקדם את הערכים של הציונות הדתית ושל הימין, ואז להגיד שאתה הולך לממשלה עם השמאל. כי בממשלה עם השמאל אי אפשר לבטא את הערכים האלה, אין מה לעשות. ממשלה עם השמאל מבטאים ערכים אחרים. אף אחד, לא יאיר לפיד, לא מרב מיכאלי, הם לא טיפשים. הם לא ייכנסו לממשלה שבקווי היסוד שלה היו תיקונים במערכת המשפט. הם לא ייתנו לאיילת שקד להיות שרת משפטים, להעביר את פסקת ההתגברות ולשנות השיטה של בחירת השופטים. והם לא ייתנו למתן כהנא למסד את חוק הגיור הממלכתי כדי למנוע. אני גם חושב, חבר הכנסת סמוטריץ', שחשוב להזכיר ולומר, גדי, אתה הזכרת כאן, שאלת את סמוטריץ' איפה הוא היה. אתה מכיר את המשחק באתי לעזרה? תשמע, אני זוכר שסמוטריץ' היה איתו יחד, והוא תקף, תקן אותי אם אני טועה, חבר הכנסת סמוטריץ', את המאמר בזמנו של נפתלי בנט, שהוא בעצמו התעסק בגודל הכיפה, בנט עצמו. הוא אמר, אני רואה את הישראלים בעוד כ-50 שנה, לא זוכר בדיוק את המינוח שם, עושים קידוש והולכים לים בשבת אחר כך. כן, אבל שוב, אני לא... לא, בנט מרגיש שהוא במתקפה אישית של הציוד הדתית עליו. אבל אין שום התקפה אישית, לכן אני אומר, אתה יודע, זה סוג של זעקת קוזק נגזל. איפה שמעת באמירה שלי עכשיו התקפה אישית? אני מעריך אותו, אני מכבד אותו, יש לו יכולות נהדרות, הוא איש ימין, אבל הוא אומר, לצערי, בגלל כל מיני או שאיפות אישיות, כן, איזה אמביציות כאלה שהן חסרות סבלנות, אתה רוצה עם 10 מנדטים להיות ראש ממשלה, בעיניי זה מוזר, אפילו דמוקרטי. אז במשפט אחד, כי זמננו קצר לצערי, סמוטריץ', יש סיכוי שאתה תשב עם בנט בממשלת שמאל? שוב פנים ואופן לא. ממשלה שירכיב אותה גם העבודה, מרץ או מישהו אחר? בועז, בשום פנים ואופן לא. תשמע רגע, אני לא באתי לפוליטיקה כדי להיות חבר כנסת או להיות שר. באתי לפוליטיקה, אני רוצה להיות חבר כנסת או שר, כדי שיהיה לי כוח קדם את הערכים שאני מאמין בהם. את זה לא עושים ממשלה עם השמאל, נקודה. פשוט לא. זה לא מתחיל בכלל. יותר ברור מזה לא. כן, אין יותר ברור מזה. חבר הכנסת בצלאל סמוטריץ', רצינו יותר, אבל זמננו תם. תודה לך בכל מקרה. תודה גם לכם, יום שקט. יום טוב. תודה. טוב, רציתי באמת יותר, גדי, גם אפילו להקשות, אתה יודע, לשמוע דברים ברורים וזה, אבל אני חושב ששמענו כאן אמירה ברורה. מה יותר ברור ממה שהוא אמר? שמודיץ' לא יושב עם בנט אם הוא לא יושב עם נתניהו, במילים אחרות. בדיוק. זה אין אופציה אחרת, וזה מה שאומר כאן סמוטריץ'. אז אנחנו את השעה הראשונה מסיימים, אבל אחר כך מה מחכה לנו, גדי? איילת שקד. איילת שקד. נכון. יהיה איתנו מי עוד? מיכאל מלכיאלי משס. ואורדין פישלר, ויהיה מעניין. אנחנו יוצאים חברים להפסקון את המבזק, ומיד, מיד, מיד חוזרים.
שעה שנייה כאן שלנו בבוקר טוב ישראל. אז שוב, בוקר טוב עם ישראל היקר, גדי נס איתי כאן, בוקר טוב שוב גדי. בוקר טוב בועז. תשמע, הייתה לנו שעה מאוד מעניינת, אולי ככה נוציא קצת כותרות. חבר הכנסת קלנר שאמר לנו שמנדלבליט עבר על חוקי יסוד וכבר מזמן לא היה צריך להיות בתפקידו. זה סיפור אחד וזה בהחלט אמירה מעניינת שידועה, אני אומר את זה עוד מראש, אולי צריך להיות, זה הייתה טעות של ראש הממשלה עוד מהתחלת הדרך, אבל לא כולם הכירו את הקלטות ואת כל הדברים שיש מסביב. וגם שמענו את בצלאל סמוטריץ' אומר ממש לפני זמן קצר, לפני שסיימנו את השעה הראשונה, שאין סיכוי, כך הוא אומר, שהוא יישב בממשלה עם בנט, שהיא תורכב גם מהשמאל. מפלגות שמאל. לא, זאת אומרת, גם מפלגות שמאל. זאת אומרת, גם אם היה, הייתה אפשר, קודם כל אומר לכם 10 מנדטים, אתה לא יכול להיות ראש ממשלה, אבל היה וכאשר, הוא אומר, אני לא יושב איתם, והנה מצטרפתי לנו עכשיו בוקר טוב לחברת הכנסת, הילד שקט, בוקר טוב. בוקר טוב. כן, מתקשים לשמוע קצת, מקווה שזה ישתפר מיד, אבל שוב בוקר טוב, הילד שקט. יש כאלה שמתעצבנים בגולשים שלנו, שאני אומר שתמיד אני אוהב את הילד שקט. אוהב, מה לעשות? אז זה נתקע, בדיוק שאמרתי. אז עכשיו אנחנו נעלה אותה שוב, וננסה ככה לשמוע טוב יותר. אולי שם מנדלבליט ברחה, אני יודע, בוא נראה. אנחנו פה חלק מה... כן, אבל הנה, הילד שקט כבר תהיה איתנו שוב. ותודה לאביבה ולמשה, משה מלניק, שכותב 34 שנה אני בוחר מחל, הפעם אני נותן מה זה לציונות הדתית, כך הוא כותב, אני חרד פשוט לזהות היהודית של ילדיי ודור ההמשך. טוב, יפה, ולא אמרתי את זה בגלל שאני לא קראתי את התגובה, זו פשוט תגובה שקפצה עכשיו. מה עוד יש כאן, עד מתי תאמינו לשקרי הימין והשמאל, ליאת לוי, ראש אחד לשניהם. טוב, יש בסדר, כיוונה, אתה יודע, לנתניהו. טוב, אלה התגובות שלנו בבוקר הזה. מה קורה עם חברת הכנסת הילד שקד, יש לנו אותה? חברים? לא עונה לנו. לא עונה, נבלה. לא, לא נבלה. סתם אני צוחק, נו. ברור שזה אזור לא קליטה. אנחנו נהיה עם העניין הזה. תשמע, אני חייב לקרוא לך את הציוץ שהעליתי בלילה. ראיתי את ההודעה של מנדלבליט. הודעה ארוכה שהוא לא מקבל את העניין הזה של אג, ושהם לא יכולים לשפוט אותנו. אתה מבין? הוא, שעושה מה הוא רוצה, אומר, הם לא יכולים. כאילו, אני מסכים שהם לא יכולים, אבל אתה אומר את זה? עכשיו, מה מנדלבליט אמר? מנדלבליט אמר ש... אל תדאגו חברים, אני ערוך להגן על חיילי צהל. כך מנדלבליט אומר, הוא ערוך להגן על חיילי צהל. אתה מבין? זה אותו אחד שלא רק ערוך, עושה לנו שולחן, עורך כאן קבוע, חותך את מדינת ישראל לגזרים, הורס אותנו, פוגע בנו, והוא ערוך לשמור על חיילי צהל. טוב, אני אדבר על זה אחר כך. עכשיו אני מקווה שאנחנו שומעים טוב יותר את חברת הכנסת איילת שקד מימין, הבוקר טוב. איילת? בוקר טוב, כן, בוקר טוב. או, או, או. עכשיו אנחנו שומעים. איפה תמצאת שאנחנו לא שומעים אותך? אה, זה בלתי אפשרי לשמוע, זה ממש... טוב, לא הולך, אנחנו ננסה שוב. ננסה שוב. המיסוך, יש... כן. טוב, חברים, תנסו לשפר את הקליטה, וזה נשמע שמסתובבת באזור יהודה ושומרון, גוש הציון, שם אין קליטה. אולי זה שם. אז טוב, אנחנו ננסה שוב לדבר עם חברת הכנסת הילד שקד. אני מזכיר שאחר כך יש לנו גם את עורך דין פיני פישלר, זה מאוד מעניין, גדי. זה על המשטרה, אנחנו נדון את הדברים על... כן, אז אנחנו ננסה... טוב, אולי תנסו חברים קודם כל לתוך דין פיני פישלר ונראה אם אנחנו נספיק זה, ואחר כך אנחנו נחזור לאיילת שקד, ותודה ליוני שכותב איזה מזל שיש את ערוץ 20. עוד מעט 14, חברים, אנחנו בהכנות לערוץ 14. בהכנות, אוטוטו, עובדים על זה. אז צריך גם להתחיל לדעת את זה. טוב, אז תשמע, כותב לנו כאן דוד שאין שום סיכוי לממשלה אחרת, כך הוא כותב, שהיא לא תהיה בראשות נתניהו, כי אין מספיק רוב לאף צד. שמע, זה מעניין, אתה יודע, יש פה את העניין הזה שדיברנו עליו בהפסקה, נכון, גדי נס על... זהו, רציתי שתעשה לי את ההסבר בו, אז אפשר? כן, בוודאי. אנחנו כל מיני רואים שבאמת גנץ, לא, 4 מנדטים, הוא רק רוצה לעבור את אחוז החסימה, כל מיני אנחנו שומעים שהוא עלול, כן?
להיות ראש הממשלה עם וחשר? איך זה? גם עם ארבעה מנדטים, בוא, אז בוא... מאוד פשוט. כן, מאוד כי פשוט. אתה יודע, שומעים את זה וזה לא כל כך ברור. כן, אז מאוד פשוט. קודם כל, אני מקווה שהוא לא יעבור את אחוז החסימה, לא מגיע לאיש הזה להיות בפוליטיקה. זה גן גדול גם בדברים וגם בהסתה ושנאה, מדינה חילונית. כל פעם הוא היה מציע משהו אחר. טוב, לא משנה, אבל השורה התחתונה מאוד ברורה, גדי. יש הסכם רוטציה בינו לבין ראש הממשלה נתניהו, הליכוד וכחול לבן. ההסכם הזה קיבל גם... חותמת של בית המשפט, אני מזכיר לך. אבל נגמר הסיפור. לא, כן, עכשיו, אם בנובמבר הוא אמור לקבל את תפקידו, אם עד אז לא קורה שום דבר, ואם לא תקום ממשלה וילכו לבחירות חמישיות ויגררו, הבחירות צריכות להיות באוגוסט אם ילכו לבחירות חמישיות, אבל אם יגררו עוד טיפה, זה כבר יביא אותנו למצב שיגיעו לנובמבר, ואז אוטומט הוא מתחלף ונהיה ראש ממשלה, ואיש שאין לו שום איזה... טוב, מי נמצא איתנו? עורך דין פיני פישלר, בוקר טוב. בוקר טוב לכם. סגן ניצב בדימוס, בוקר טוב לך. תשמע, בוא נזכיר שאתה גם היית קצין בכיר ביחה. המפכ"ל החדש שמחליט להסתיר, כך אומר, להסתיר תחקירים על תקלות במשטרה. איך אתה רואה את זה? לא רק שאני רואה את זה בעין רעה, אני גם זה שרוצאתי לאלי סניור את הפקודה החדשה של מפכ"ל המשטרה החדש, שמספרה 10.05/01. שכמובן הדליפו לי אותה, והיו גורמים שהפקודה הזו הכאיבה להם, ובצדק הכאיבה להם, מכיוון שהיא מדברת בעד עצמה אודות הסתרה, אודות חיסיון גורף על תחקירים. אני מזכיר לכם את פרשת אירועי אוקטובר 2000 עם ועדת אור, בעקבות הפרשה הגדולה החמורה הזו, יצאה החלטת ממשלה ב-2004 כדי שאומרת לעשות תחקירים באופן רציני ומקצועי. את התחקירים האלה אין טעם להסתיר ואין צורך להסתיר מידיעת הציבור. זה דבר אחד. הדבר השני והחמור בפקודה הזו, רוצים להסתיר את התחקירים, שימו לב, ממחלקת המשמעת של משטרת ישראל ומבית הדין למשמעת של משטרת ישראל. להסתיר את ממצאי התחקיר. מה אומרים פה בעצם? מה זאת אומרת להסתיר? מה זאת אומרת? הציבור לא זכאי לדעת? זה מה שצריך לשאול את מפכ"ל המשטרה, מדוע הציבור לא זכאי לדעת. אני מזכיר לכם מאבק דומה שניהלנו לפני כמה שנים. משטרת ישראל נוהגת להשחיר את שמות המורשעים מקרב הקצינים והשוטרים במשטרה שמורשעים בבית הדין למשמעת. משחירים את השמות של המורשעים בניגוד למשל למדיניות צה"ל, או נציבות שירות המדינה. המאבק הזה ערך שנים רבות, ומאבק היה מאבק מיותר, מכיוון שהשאלה הייתה שאלה שעל פניה התשובה ברורה. מדוע צריך להשחיר את שמות מורשעי משטרת ישראל? בא אז מבקר המדינה, שופט שפירה, לאור מכלול של תלונות שלי, וקפה למשטרה כמי שקפה השד, לבוא ולפתוח את הריבועים השחורים המשחירים את שמות המורשעים, כדי שהציבור ידע מי מרביץ ומי מכה ומי גורם עוולות לאותם אזרחים מסכנים. אז נכון שהמשטרה עדיין ממשיכה להשחיר חלק מהשמות, מכיוון שיש פעילויות מבצעיות כאלה או אחרות שלא צריך לפרסם, אבל לבוא באופן גורף בפקודה כזו כפי שהוצאנו אותה אתמול, ולבוא ולהגיד הציבור לא זכאי לדעת על דבר ועל חצי דבר, אני מזכיר לכם את פרשת אומל חירן. אבל זה מפכ"ל חדש, אתה יודע שמגיע מפכ"ל חדש והציפיות כמובן הן אחרות לגמרי. לכן אני זוהם. אחד, שקיפות, זכות הציבור לדעת. אתם זוכרים את פרשת אומל חירן? כן. פרשת אומל חירן נעשה שם תחקיר. חלק מהתחקיר הובא לידיעת הציבור. אגב, הפרשה כולה לא מוצתה, לרבות העלילה שלי לפחות לכאורה המפכ"ל אלשיך, אותה משפחה מסכנה שמחכה עד היום להתנצלות גם מהשר ארדן וגם מרוני אלשיך. אין שום סיבה, בואו נשים את הדברים על השולחן, אין שום סיבה בשנת 2021 להסתיר מידיעת הציבור תחקירים פנימיים של משטרת ישראל כאשר מתבררים מחדלים. הציבור זכאי לדעת. אז יכול להיות שצריכה להיות צנזורה
כזו או אחרת, למשל על אלה שנטלו חלק, השמות, או דברים חסויים אחרים, אבל באופן גורף לבוא ולהסתיר מידיעת הציבור, למה? באמת, אנחנו בעניין הזה לגמרי איתך, עורך דין פיני פישלר. אני רק רוצה להקריא לכם. בדימוס. אנחנו פשוט חייבים לרוץ קדימה, סורי, ואני אשמח עוד לשוחח אותך בהמשך, כי בהחלט הדברים האלה מעניינים. תודה רבה לך. אנחנו עוברים לחברת הכנסת אילת שקד, מימינה, שעצרה בצד כדי לשוחח איתנו. שוב בוקר טוב. אילת שקד? כן, שומעים אותי? או, הגלידה עכשיו הגיעה, פעם שלישית. אז עכשיו אנחנו שומעים אותך היטב. אני מניח שאת באזור יהודה ושומרון, גוש הציון, שם הבעיות של קליטה. אז אני אגיד לכם איפה אני, רגע, זה משפט חשוב. אני נמצאת באזור השומרון, אני עושה כאן עם חברי הסיעה סיור חוות, ואני רוצה להגיד לכם משהו על החוות בשומרון וביהודה ושומרון בכלל. זה הדרך לשמור על אדמות המדינה פה, ולוודא שהפלסטינים לא משתלטים על שטחי C. כל חווה כזאת מחזיקה אלפי דונמים, וזה דרך הכי טובה שיש למנוע בנייה בלתי חוקית של הפלסטינים. אני ממש מסכים איתך, אבל אתם אומרים שרק כלכלה עכשיו, לא מעניין שום דבר, אז איך נשמור בדיוק? זה ממש לא נכון, אתה לא תשמע אותי אומרת את זה, אני לא אמרתי את זה, זה פשוט... לא, בנט אומר, עכשיו רק כלכלה, זה מה שאנחנו מתעסקים, על זה סמוטריץ' אמר שהוא עוזב אתכם. זה קמפיין, לא, ממש סמוטריץ' לא עזב בגלל זה, אני לא אכנס כרגע ללמה סמוטריץ' עזב. זה קמפיין של סמוטריץ' נגדנו, זה שקר וכזב. אני נמצאת עכשיו עם כל, חצי מהסיעה שלנו, ביהודה ושומרון, גם בשומרון, גם בבית אל, אנחנו מתעסקים בכל הנושאים שחשובים לימין. כן אמרנו שבשעה שמשתוללת מגפה עם 6,000 מתים, פיקוח נפש זה הדבר החשוב ביותר. ושאנשים מאבדים את פרנסתם, אז לדאוג לפרנסה של אנשים שיביאו לחם הביתה, זה הדבר הדחוף ביותר. אז מה שאת אומרת בעצם, איילת, מה שאת אומרת בעצם, שאתם הולכים להמשיך להיאבק על הריבונות, על כל הדברים, נכון? להיות ימינה כימינה. אז איך אתם עושים את זה עם מפלגת העבודה ומרץ? איך עושים את זה בדיוק? אנחנו לא נשב עם אף מפלגה שנתניהו לא ישב. נתניהו בשנת... מה? אז בלי סיסמאות. את אומרת הרגע בלי סיסמאות. אני מסכים איתך, מסכים איתך, מסכים איתך. גם הוא לא מעבוד, גם הוא לא עושה ריבונות. יש את הרצוי ויש את המצוי. ב-2009 נתניהו יכל להכניס את האיחוד הלאומי ואת עוצמה יהודית לממשלה. הוא ניהל את המסע ומתן, כמעט חתם איתם על הסכם קואליציוני, ואז ברגע האחרון בגד בהם, זרק אותם. והכניס את מפלגת העבודה בראשות אהוד ברק. אבל בסדר, אבל את מאשרת עכשיו, שאת אומרת שאתם תשבו עם... אבל את אומרת, איילת, שאתם תשבו עם העבודה ומרץ, כי גם נתניהו יכול לשבת איתם, זה מה שאת אומרת, אז בסדר, אבל אני שואל, איך עושים עם זה ריבונות? אני אומרת שאנחנו ניקח את ההחלטה הכי טובה עבור מדינת ישראל, אנחנו נשב בממשלה עם ראש ממשלה ימני, עם רוב ימני, יש 80 מנדטים... איך? רגע, בועז, אתה לא נתן הגדי לדבר. לא, אני רוצה, אני לא נותן, גם לגדעון סער, כן. יש 80 מנדטים לימין ו-30 מנדטים לשמאל. אין סיבה למסור את השלטון לשמאל. לכן אני אומרת לכל מצביעי הימין, ובועז וגדי, אתם אנשים חכמים, תבינו היטב מה אני אומרת. אני אומרת למצביעי הימין, כדי להבטיח ממשלת ימין, צריך להצביע לימינה. זה חשוב מאוד שבממשלה שתקום, ואני לא נכנסת כרגע לאיזה ממשלה, בממשלה שתקום שיהיה כוח ימני משמעותי, וזה רק על ידי הצבעה לימין. אז אתם יושבים, איילת, רק בממשלת ימין, אני רק רוצה לחדד. את אומרת עכשיו, אולי לראשונה, שאתם הולכים לשבת רק בממשלת ימין. אני אמרתי את זה כל הזמן, אנחנו נשב בממשלה שעומד בראשה אך ורק איש ימין עם רוב ימני. אנחנו לא נשב בממשלה... ונתניהו שעומד... הוא כזה או לא? אנחנו לא נשב בממשלה... אבל שעומד... אני שואל אותך, רגע, ראש הממשלה, לא. הרי מי שיקבל כנראה... אבל הילד, בוא נהיה באמת אמיתיים, אנחנו ממש זמן קצר לפני הבחירות. מי שיקבל כנראה את המנדט להרכיב את הממשלה הבאה, הוא בוודאי המפלגה הגדולה ביותר, זה ראש הממשלה בנימין נתניהו. תשבו איתו או לא תשבו איתו? תן לי רגע, בוא, ממשלה... רגע, אני רוצה לשמוע. אתה לחדד את השאלה גם, כי נצטרף אליך. היה פה חבר הכנסת בצלאל סמוטריץ' קודם, יושב ראש הציונות הדתית, והוא אמר הבעיה שאתם לא מתחייבים, שאתם לא תשבו בממשלה עם מפלגות שמאל. הבעיה של בצלאל היא בעיה אחרת, אני לא אכנס לה כרגע. אוקיי, הבנו, אבל אני שואל, אתם תשבו תחת נתניהו? אני אגיד דבר פשוט. נתניהו לאורך השנים תמיד הקים ממשלות עם השמאל, זה היה באופן קיצוני ביותר בפעם האחרונה.
שהוא הכניס את גנץ, אשכנזי וניסן קורן, נתן להם את משרד המשפטים והביטחון, ואת ימינה... גם אתם רציתם להיכנס לממשלה הזאת, נו. ואת ימינה הוא השאיר באופוזיציה. זה אולי היה הצעד הקיצוני ביותר, למרות שאפשר לדבר גם על 2013, שהוא נתן לציפי לבני תיק המשפטים, ואז כדי שאנחנו נשאר בחוץ, הוא הציע לשלי יחימוביץ' את תיק האוצר, והודיע לבית היהודי שאנחנו הולכים לאופוזיציה. רק אני רוצה שהציבור לא ישכח את ההיסטוריה, שהדיון לא יהיה כל כך שטחי. ואני אומרת כאן, מצביע ימין שרוצה לוודא שיהיו לו נציגי ציבור משמעותיים מאוד בממשלה, ואולי גם יקימו את הממשלה, צריך להצביע ימינה. אז אני שואל, את שואל הילד, באמת, הילד בשביל לחדד את ה... כן. נפתלי בנט היה מנכ"ל מועצת יש"ע, הוא זה ששם את תוכנית הריבונות על השולחן. כשאנחנו נכנסנו לפוליטיקה, הסתכלו עלינו כמו זוג הזויים שדיברנו על ריבונות. זה היה עוד עדי הדלק של נאום בר אילן של נתניהו. אז המפלגה הימנית, הערכית והיחידה שאפשר לסמוך עליה, שגם תהיה משמעותית מאוד בממשלה הבאה, וגם אולי תקים בממשלה, את הממשלה הבאה, זה ימינה. אני רק, אבל אני רוצה, אז אני רוצה באמת, לא, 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 אבל תשמעי, אנחנו באים לקלפי, אבל אנחנו באים לקלפי, אנחנו רוצים להצביע, רוצים לדעת, אנשים אוהבים ללכת על בטוח. אני שואל שאלה מאוד פשוטה, איילת. אז אני אגיד לך, רגע, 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 איילת, תני לי לשאול, אבל תני לי לשאול, תני לי לשאול, הקשבתי בקשב רב, תני לי לשאול. אם נתניהו והגוש הזה שהולך איתו, גם סמוטריץ' שאמר את זה עכשיו, הם מקבלים 59 מנדטים. 60 מנדטים, 59-58, האם ימינה תצטרף לגוש הזה ולא תבחר באופציה אחרת שתפיל את ראש הממשלה בנימין נתניהו? זו שאלתי בלבד. האם לא תבואו חשבון עם נתניהו? לא שואל אם תבואו חשבון, האם תצטרפו לממשלה כזאת ממשלת ימין? אני אגיד לכם שני דברים. השיקולים שלנו, בניגוד לפוליטיקאים אחרים, תמיד היו אך ורק ענייניים. מעולם לא ערבנו שיקולים אישיים בהחלטות שלנו, ואני אומרת פה, בניגוד לפוליטיקאים אחרים. ואנחנו ניקח את ההחלטה הנכונה ביותר. מה יש לקחת? זה או שמאל או ימין? שאלתי שאלה מאוד ברורה. האם במצב של 59 מנדטים של הגוש הזה של הימין, אני אקרא לזה ככה, ש"ס, יהדות התורה, ציונות דתית ונתניהו, אתם בחוץ עם, יכולים להצטרף לגוש הזה עם 10, 15, זה לא משנה כרגע, מנדטים, האם תצטרפו לגוש הזה או שתבדקו אופציה אחרת? זו השאלה שלי. איילת, מה בעיה לענות על זה? בועז, אני אגיד דבר פשוט, בשביל להרכיב ממשלה צריך 61 ולא 59. נתחיל מזה. אז שאלתי, האם תצטרפו כדי שהממשלה הזאת תהיה ימנית? אנחנו נשאף להקים ממשלת ימין חזקה, יציבה ומתפקדת במדינת ישראל. רק ממשלת ימין? שנייה, אני חושבת שהגיע הזמן, אחרי 3 פעמים, שנתניהו לא הצליח להרכיב ממשלה מתפקדת, הגיע הזמן להעביר את המושכות, ואני חושבת שהיחיד שיכול להחליף את בנימין נתניהו ולשמור על שלטון הימין זה נפתלי בנט. אבל הבעיה היא שעם 10 מנדטים על פי הסקרים, 10 מנדטים אתה לא יכול להרכיב ממשלה. במילים אחרות את לא רוצה להשיב על זה, אין מה לעשות, צריך להגיד את האמת. 11 מנדטים על פי הסקרים. במילים אחרות, את אמרת קודם, נתת לנו מחמאה שאנחנו אנשים חכמים, אז גם אם אנחנו חצי חכמים, מבינים כאן שאתם יחד עם שר מתכוונים להפיל את נתניהו, זה מה שאת אומרת. כי שר מבחינתכם הוא ימין, אתם אומרים רק ממשלת ימין, אז לא נתניהו, זה ברור, מובן, כי אני לא מבין מה אמר שהוא לא ישב בממשלה, אבל אני לא מבין מה בא להגיד את זה, כאילו, שורה תחתונה. זה בסדר. השורה התחתונה היא פשוטה מאוד. השורה התחתונה היא פשוטה מאוד. זה תהיה פעם אחת אובייקטיבי כשאתה מראיין אותי. השורה התחתונה היא כזו. הצבעה לימינה... אם הייתי אובייקטיבי, אולי באמת אני אשאל אותך על קלטות מנדלבליט שאתם לא רוצים אף פעם לדבר עליהם, אז אולי תעני לי גם על זה. ההצבעה לימינה היא תשמר את שלטון הימין. יש לנו אתגרים אדירים. אבל לא הסברת לי איך, אני שואל אתכם, האם אתם תשבו עם הליכוד עם נתניהו? אני שואל שאלה פשוטה, עזבי עכשיו, אתם מוכנים לשבת עם הליכוד נתניהו בממשלת ימין? בועז, תחת שלטונו? אתה ראית, שנייה, אתה ראית את ההחלטה של האג אתמול, זה החלטה... מה זה קשור אבל עכשיו? אני אסביר למה זה קשור. כי מדינת ישראל מתמודדת עם אתגרים מאוד מאוד משמעותיים. וכשיש 80 מנדטים לימין בישראל, אין סיבה... שהימין ימסור את השלטון לשמאל. אין סיבה אם יש לנו 80 מנדטים. אם תצטרפו לממשלת נתניהו, זה לא יקרה, זה בדיוק מה שאני שואל. ואני חוזרת ומבהירה. כדי להיות בטוחים שיהיה רוב משמעותי ימני בממשלה הבאה, אז ימינה צריכה להיות חזקה ומשמעותית. כי כל הצבעה למפלגה אחרת יכולה לסכן את שלטון הימין. זו האמת, אין בלתה, אנחנו ניפגש אחרי הבחירות,
ואתם תראו שצדקתי. טוב, זה... אני חייבת להגיד לכם, אני רואה נופים עוצרי נשימה בשומרון, בדרך לחוות הבודדים, פשוט מדהים. מעניין מה אומרת על זה מספר 7 מפלגת העבודה, שאתם אמורים לשבת איתה, אם אתם לא מצטרפים לתניהו, כי אין לכם ברירה אחרת. אמר כאן חבר הכנסת קלנר קודם שמנדלבליט עבר על חוקי יסוד, והוא כבר מזמן לא היה צריך להיות בתפקידו, דעתך? מי שישב, דרך אגב, מי שישב, אני רק דקה למשפט האחרון שלך, מי שישב עד היום עם מפלגת העבודה, זה בנימין נתניהו, אני לא אמרתי שלא, בסדר, אבל את אומרת שגם אתם מוכנים, בסדר. שנייה, אתם לא זוכרים, זה היה ב-2009. הוא זרק, הוא ניהל משא ומתן עם קצר ואורי אריאל, וברגע האחרון שכבר היה הסכם קואליציוני, הוא לא חתם איתם על ההסכם הקואליציוני, והכניס את מפלגת העבודה, ונתן לאהוד ברק את תיק הביטחון. אני רק רוצה בו אז, שכשמדברים על פוליטיקה, לא נשכח את העובדות. פשוט לא נשכח את העובדות. אני חוזר בסדר, ואומר... העובדות גם שאם לא הייתם עוזבים את הבית היהודי בזמנו, אז יכול להיות שגם הכל... זה פוליטיקה, והכל בפוליטיקה אפשרי, אבל, לפחות שבאים לציבור, צריכים להגיד את מה שהם חושבים. אבל אני רוצה לשאול אותך שוב, חבר הכנסת... אבל היחידים, בוא, שנייה, רגע, כן. אתה מתווכח איתי... נותן, אני יש לי זמן, אם לך זמן, לנו יש הרבה זמן. היחידה שאומרת את האמת בעניין הזה, היחידה זו מפלגת ימינה. כי אתה יודע, יש אנשים שמתבצעים בחרמות האלה נגד נתניהו. כאילו זה חזות הכל, שבפועל הם ישבו עם נתניהו, ויש כאלה שאומרים דבר... כן, אבל את יודעת, אבל השקד, את יודעת, איילת, את יודעת שחזות הכל, זה... אי אפשר להתכחש לכך שרוב העם מעדיף את נתניהו. את יודעת את זה. אנחנו לא מגלים את אמריקה. עכשיו, לא יכול להיות שאתם באים ופוסלים ואומרים, אנחנו זה, או שאתם לא רוצים להגיד. אנחנו היחידים שלא פוסלים. אז אתם לא פוסלים את נתניהו? אבל אתם לא אומרים שאתם תלכו עם נתניהו. אנחנו לא פוסלים אף אחד. אנחנו אומרים את הדבר הבא, אנחנו עושים קווים מנחים. אנחנו אומרים, לימין יש 80 מנדטים, לשמאל יש 30 מנדטים, יש 10 מנדטים למפלגות הערביות. נעשה מאמץ גדול להקים ממשלת ימין עם רוב ימין. מה שאמרת עכשיו שבעצם הימין זה מפלגת העבודה ומרץ, זה מה שאמרת. איך זה הולך? הרי בשורה התחתונה היא... לפיד אומר בעצמו שהוא יקים ממשלה בתמיכת הרשימה המשותפת. ושאתה עושה את כל החישובים של המנדטים, איך אתם יכולים להקים ממשלה? אתם תצטרכו הרי גם את לפיד. אני אומרת לכם, אני אכנסת רגע לאזור בלי קליטה, אז משפט אחרון, אני אומרת לכם משהו אחד. לא תהיה ממשלה בישראל שתישען על קולות הרשימה המשותפת. ממשלה כזו, וגם לא על קולות רע"מ. ועל קולות מספר, ועל קולה של מספר 7 מפלגת העבודה? ועל קולה של מספר 7 מפלגת העבודה? וגם לא על קולה של מספר 7. ממשלות ומפלגת העבודה. ממשלות כאלה לא יכולות לצאת למבצע בעזה, לא יכולות לטפל בחמאס, ולא יכולות... איילת, תשחרר אותך, רק אני רוצה באמת... אני מאבדת את הקליטה, אני מאבדת... למה? כי שאלתי על מנדלבליט. אני שואל ברצינות, אמרת שתעני על זה. אז אני רוצה שתעני על זה. אומר חבר הכנסת קלנר, מנדלבליט עבר על חוקי יסוד, הוא לא יכול להמשיך בתפקידו, לא היה צריך כבר מזמן להמשיך בתפקידו. מה דעתך? אני אומרת את הדבר הפשוט. מי שהוביל את מינויו של אביחי מנדלבליט זה בנימין נתניהו ביחד איתי. הוא רצה במינויו. הוא גם זה שהוביל יחד עם ציפי לבני את מינויו של שי. אבל אני שואל את דעתך, לא מה נתניהו עשה. אני אמרתי פה לפני דקות שנתניהו טעה. היחידים שהתנגדו למינויו של שי ניצן, כי יש ספין שקרי בקרב קהל מסוים ברשתות החברתיות. היחידים שהתנגדו למינויו של שי ניצן היו נפתלי בנט, אורי אריאל ואורי אורבך, זיכרונו לברכה, שהם היו שרי הבית היהודי. הספינים שעושים בקרב קהלים מסוימים שמנסים להציג תמונה מעוותת, אז בוא נגיד, כדאי... אז רק מנדלבליט צריך להמשיך בתפקידו, כן או לא? שנייה, כדאי לדעת את האמת. אני לא יודעת על איזה חוק יסוד אתה מדבר, אם אתם יודעים על איזה חוק יסוד, חבר הכנסת... חקירות, את מכירה את הרכיבות, את יודעת, עזבי חוק יסוד, הוא צריך להמשיך בתפקידו או לא? אני לא מכירה שום חוק יסוד כזה, אז אם יש חוק יסוד, החקירות, אז בבקשה שיקריאו אותו. השורה התחתונה, רק לא נתניהו, יגעתי, זה מה שעולה. חברת הכנסת איילת שקד, נשחרר אותך. תודה שאת עולה לשידור, זה גם חשוב. תודה רבה. ובוקר טוב. טוב, איך אומרים בזה? דיבורים כמו חול ואין מה לאכול, גדי, לא? לא יודע, לא קיבלנו תשובות. אחרי הוויכוח, האמת שקיבלנו תשובות. חברת הכנסת איילת שקד, חושב שהתשובה די ברורה. קיבלנו תשובות. אנחנו לא הולכים לשבת עם נתניהו, אנחנו הולכים להפיל את נתניהו. זו תשובה ברורה. אני שאלתי שאלה מאוד פשוטה. האם במצב של 59-60 מנדטים תצטרפו לנתניהו?
היא אמרה לך שממשלה צריך להקים עם 61 ולא עם 59. לא רק זה, היא אומרת מעבר לזה, היא ממשיכה את מה שאמרה אתמול אורית סטרוק אצלי בתוכנית הבוקר, שיש 80 מנדטים לימין. אין 80 לימין, אבל 70 יש בקהל היהודי, כן? אבל היא אומרת 80. אתה יודע למה היא אומרת 80, גדי? כי היא כוללת בתוכו את לפיד, את מרץ ואת העבודה. היא אמרה 80 מנדטים, הרשימה המשותפת, אז זה קצת כאילו שלא. לא, ללא הרשימה המשותפת וללא מספר 7 במפלגת העבודה. כן, לא יודע איך זה עובד בדיוק. מה יגידו, זה כן וזה לא. לא, כי גם מפלגת העבודה לא מביאה 7 מנדטים, איך בדיוק היא מרכיבה איתה, אבל שמע, בואו נחבר, ננסה לחבר את המספרים שאילת שקד כאן דיברה עליהם, לא מתחברים, לא יעזור שום דבר, באמת, אני מכבד את אילת שקד, אני גם ברמה אישית מאוד אוהב אותה, אני אומר את האמת, אבל מה שהיא סיפרה כאן זה בשפה של שפטל והיידיש בובמייסס, סיפורי מעשיות, הם לא יכולים להקים ממשלה הרי עם 10 מנדטים, בנט לא יהיה ראש הממשלה הבאה, זה ברור לכולם, זה ברור גם להם. אז אולי אנחנו... ולעשות משחקי כוח, גדי, אבל לעשות משחקי כוח דקה לפני הבחירות, זה לא עובד ככה, לעשות משחקים על הציבור וסיבור. אתה שואל אותה ריבונות, היא אומרת, אנחנו נעביר ריבונות. איך, עם מי? עם מפלגת העבודה, עם ארץ, עם מי תעביר ריבונות? עם כחול לבן, עם לפיד? עם מי? עם ליברמן, שאתה לא יודע בכלל מה הוא רוצה מעצמו. ולבוא ולא לתת תשובה על כך שהם הצטרפו לנתניהו, אם הוא יהיה עם 59-60 מנדטים, זה אומר חד וחלק, חד וחלק, בנט ושקד מודיעים כאן באופן מפורש וברור, אנחנו לא מתכוונים לשבת בממשלת ימין שהיא נתניהו, ולכן זה לא יקרה. צריך לומר את האמת, זה לא נעים לשמוע את הדברים האלה, אבל זה מה שהיה בלוק הימין, וזה מה שהוא אומר, וחבל, חבל באמת, ו... קיבלת תשובה ברורה בוקר בועז. כן, אני חושב שאין תשובה יותר ברורה מזה, אנחנו לא הולכים לשבת עם נתניהו, זה מה שאומרת אילת שקד בדבריה, והיא גם לא מוכנה לדבר על מנדלבליט, והיא גם אומרת לך שהוא לא הפר חוקי יסוד. אם הוא לא הפר, זאת אומרת, היא לא רק... מכירה חוקים רק לא ביבי. רק לא ביבי, זה מה שהיה כאן. חבל, טוב, זה מה, זכותה פוליטיקאית, אתה יודע, זכותם. אנחנו נצא להפסקה קצרה ואנחנו מיד מיד נשוב. בוקר טוב ישראל, חזרנו, הייתי שרון כותבת שאני צריך להביא יותר את פיני פישלר לשידור, כי הוא אמר דברים נכונים שכדאי לשמוע, והם באמת... פעם הבאה, פעם כן, הבא. כן, אני, צר לי שחתכנו אותו, אבל עלינו את הקטע הזה עם הילד שקד שהיינו חייבים לתפוס. גדי, רעיון סוער צריך לומר. אבל הבנת ממנו היום, לאן דרכה של הימינה? די ברור. כן, כותרות מאוד ברורות, אנחנו הולכים לשבת עם שר, זו המטרה שלנו, כי אומרת מישהו עם אופי ימני, נכון? זה בעצם מה שהיא אומרת, וזה לא נתניהו. מה נשאר אם לא בנט, מבחינתם? אבל אם לא ישבו, לא יקימו ממשלה בתמיכת הרשימה המשותפת, ולא גם של מספר 7, אם בכלל יגיעו לשבעה מנדטים מפלגת העבודה. כן, לא ישבו עם מספר 7 של מפלגת העבודה. לא יודע, אני לא יודע איך שום דבר מסתדר. וגם גדי, גם גדי, יש כאן אמירה שהיא לא פחות מעניינת הציבור. היא לא מוכנה להגיד מילה על מנדלבליט. היא לא מוכנה להגיד. שאלתי, האם מנדלבליט צריך להמשיך בתפקידו? אין תשובה, אין קליטה, ראינו את כל הדברים האלה. בהחלט, אני חושב שהיום מצביעי ישראל, אזרחי ישראל, קיבלו תשובות ברורות מימינה. זה לא שידענו את זה, אבל זה חד היום יותר מכל פעם אחרת ששמענו עד היום, כי אילת שקד לא נשאלת באולפנים של, אתה יודע, של השמאל, האם במצב של 59, ואתם צריכים להשלים, מעל 61, האם אתם תשבו עם ה... היא לא נשאלת שאלה... התשובה שלה הייתה מומדת, ממשלה צריך להקים 61 מנדטים, כן. אבל היא לא אמרה ש... כן, לא נקים, לא נקים. ושאלתי שוב, האם תשבו עם נתניהו? לא. מנדלבליט לא עבר על חוקי יסוד מבחינתה, היא לא מכירה חוקי יסוד כאלה, זאת אומרת, אישורים לחקור את ראש הממשלה, זה הכל נגד נתניהו, אתה שומע את זה בצורה ברורה, יש בליבם, בתוכם המון נגד נתניהו, ואני אומר את זה בצורה ברורה, פחות מעניין את הסבתא שלה עם כלכלת ישראל, מעניין אותם להפיל את נתניהו, אתה שומע את זה מכל הדברים האלה, מי שאומר שהוא מתעסק רק בכלכלת ישראל, לא מטייל ביהודה ושומרון כדי להביא מנדטים, וזה מה שעושה שקד עכשיו, וכשאתה שואל אותם על ריבונות, איך תעבירו ריבונות? נעביר, איך, בוא תגיד לי גדי, איך מעבירים ריבונות? בנט, שר, ליברמן, מרץ ועבודה. איך הם מעבירים ריבונות? עוד בכל על פי מספר 7 תעביר את הריבונות על זיכרון יעקב, אחר כך תמשיך הלאה. כן, אולי הם בונים כן. על זה שהליכוד מבחוץ כן. יתמוך. לא יודע, אני לא מצליח להבין את העניין הזה.
תשמע, גורלה של ממשלת ישראל הבאה הוא לשני כיוונים. או ממשלת 61 נתניהו יצליח להקים, ואני כבר ככל שעובר הזמן פחות ופחות מאמין שבנט ייכנס לממשלה הזאת, למרות שאמרנו, אני ברדוגו ואחרים, אנחנו מפרשנים, כל אחד לדעתו, שבנט ייכנס לממשלה כזאת, אני אומר לך שאחרי הרעיון הזה עם הילד שקד, אני די סמוך ובטוח שהם לא יצטרפו בשום צורה, אפילו אם יחסר מנדט אחד, כדי שנתניהו ימשיך, הם לא ייתנו לו את הלוקסוס הזה, הם רוצים להפיל את נתניהו גם ברמה הזאת של להקים ממשלה חלופית לזמנית, נתניהו יצא מהמשחק לפזר ולהקים מחדש, זה מה שאני רואה מכל הרעיון הזה, אושרת אושרי כותבת ששקד ירתה לימינה כדור ברגל. טוב, זה העניין הזה, חברים, אנחנו נצא עוד להפסקונת קצרצרה ומיד נשוב. בוקר טוב ישראל, חזרנו ממש לקראת סיום התוכנית שלנו, השעה השנייה, חבר הכנסת מיכאל מלכיאלי משס, עוד אדם שאני מאוד אוהב, בוקר טוב. בוקר טוב, וגם אני אוהב. כן, כולנו אוהבים, עם ישראל אנחנו, עם קטן, מאוחד, אין ברירה. אין ברירה, כן, חבל כן, שזה כן. בדרך כלל לרוב העם, אני אומר, חבל בדרך כלל שרק בצרות ומלחמות וזה, אבל זה הכל מלמעלה, בסופו של דבר הכל יגיע... עם ישראל, איך אומרים, לא חושש מדרך ארוכה, אני אוהב את הדרך הקצרה, אבל זה מה שיש. אני רוצה לשאול אותך, חבר הכנסת מלכיאלי משס, לפני דקות הייתה כאן בשידור, רעיון סוער, אני צריך לומר, של הילד שקד, שאומרת בצורה ברורה, היא מתחמקת, היא לא מוכנה לדבר על כך שהם ירכיבו ממשלה עם נתניהו, הם אפילו אפשר להבין מהדברים שלה באופן, באמת הכי ברור שהיה עד עכשיו, שהם מתכוונים להקים עם שר ממשלה, ולא עם ראש הממשלה בנימין נתניהו, זה אומר גם לא איתכם, התייחסות שלך לנושא הזה? אז טוב, אני אחלק לשתי דברים. קודם כל, אנחנו בשונה מהם, אנחנו זה שס, בשונה מבנט, אומרים דברים מאוד מאוד ברורים. אנחנו חושבים שלמצביעים שלנו מגיע תשובות ברורות, אנחנו נלך עם נתניהו בכל מחיר, אנחנו אומרים יותר מזה, מי שחשוב לו נתניהו חזק, רק שס חזקה, תעמוד לימינו של נתניהו. אגב, בשונה מהליכוד למשל, שהיו ממנו עריקים, ועשו לנתניהו לא מעט כאב ראש, שס מעולם לא עשתה לו כאב ראש, והלכה איתו עד הסוף. עכשיו, במה ששקד אומרת, אני רוצה להבין דבר אחד, היא נראה לי פוליטיקאית מספיק אינטליגנטית, אני רוצה להגיע למספר 61. הרי החרדים לא ילכו לממשלה שהיא לא נתניהו. נקודה, אין על זה דיון. אז הם על פי הסקרים הכי טובים... גם יהדות התורה? זהו, זו השאלה מבקשת, גם יהדות התורה לא תעשה את זה? כן, כן, אנחנו נלך... אני יכול לדבר בשם שז, אבל יהדות התורה, בזאת השם, יחד עם שהם חתמו על מסמך הנאמנות, לא אמור להיות כאן זליקות. אבל יש מערכת יחסים כביכול מיוחדת בגדעון סער על יהדות התורה, כפי שהם מנסים להציג את זה. בסדר, הם מנסים להציג, בסוף, עם כל המערכת היחסים, יש מכתב חתום מאוד מאוד ברור. אז איך השרה לשעבר שקד, חברת הכנסת שקד, שאני מאוד מעריך אותה, אבל איך היא מגיעה ל-61? הרי בסוף להקים ממשלה, המספר קובע, לא שום דבר אחר. היא אמרה כאן שלמשל, גם עם 59 מנדטים אי אפשר להקים ממשלה, רק עם 61, אבל היא אמרה שהיא לא תלך עם מפלגת, היא לא תלך עם מרץ, וגם אם לא עם מספר 7 במפלגת העבודה. לא מתחבר כלום בקיצור. כל המספרים לא מתחברים. אלא אם כן יש לה איזשהו מידע שהולכים לשנות החוק, ואפשר להקים ממשלה עם 20 מנדטים. לא יודע, אי אפשר, רבותיי, זה לא, יש מספרים, המאזינים צריכים להיות מספיק אינטליגנטים והם כאלה, להבין שבסוף מי שיש לו 61, ואין אף גורם היום בתוך המאה ה-20, שיכולים להביא בלי נתניהו. אין דבר כזה. אז מה, סתם לזרות חול על הציבור, סתם להגיד דברים, אנשים חושבים שהם ישבו על התורמין, הם ירוויחו יותר על המדף, הם ירוויחו יותר מנדטים, אנחנו אומרים בצורה ברורה. מי שלא רוצה את נתניהו כראש ממשלה, שלא יצביע שם. שס אומרת דברים ברורים, ואני מצפה שכל רשם, תגידו, כן ביבי, לא ביבי, הנה אני מאוד מעריך את מרץ. כן, זה מה שהאמת שאלתי את הילד שקד, אתה יודע, הציבור הולך לקלפיות עוד, ואתה רוצה לדעת. אי אפשר לעקוף, אתה צריך להגיד. אבל התשובה הייתה ברורה היום, בואו. גדי, כשאתה בא לקנות אייפון, לא אומרים לך, זה אולי אנדרואיד. מה זה הדבר הזה? אתה או הפוך, כן, שלא יגידו עכשיו שאני מקדם משהו. אבל אתה לא יכול לבוא לבוחר ולא להגיד לו מה אתה עושה, אתה לא יכול, לא קיים. לכן אנחנו צריכים לדבר ישירות עם הבוחר, ולהגיד לבוחר, תצביעים קלפי, ובקלפי את מי שאתה יודע מה הולך לעשות עם הקול שלך. אם אתה לא רוצה את ביבי, שים מרץ, שים ליברמן, שים בלעד, שים את המסעדות האלה. אתה רוצה את ביבי, יש לך את שז.
זה האמירה הכי ברורה והכי נכונה. אולי נגיד גם נחבר את הבחירות האלה, זה ברור שזה רק ביבי ורק לא ביבי, אבל יש עוד פרמטר אחד. רק בגץ, רפורמים, חמץ, כל הדברים, איך שומרים על צביון היהודי של מדינת ישראל? או רק מדינת יהודים. אנחנו מבינים בצורה מאוד ברורה שבגץ לוקח אותנו לאתגרים, לצערנו הרב, שלא היינו אמורים להיות שם. אני לא העליתי על דעתי שלושה שבועות לפני בחירות שבגץ ייתן אמירה כל כך משמעותית בליבה של הציבוריות הישראלית. הרי אם זה הדברים שקשורים לצד אחר, היינו רואים את בגץ מתחמק ולא עונה. 15 שנה בגץ חיכה, לא יכל להמתין עוד כמה חודשים. אני באמת לא מבין. ונכון, הדיון הזה בבחירות הקרובות, האם אנחנו רוצים כאן מדינה יהודית או שלא תהיה כאן מדינה יהודית? האם אתה רוצה את מיכאלי ובלד וליברמן, או אתה רוצה שעס שתשמור על מדינה יהודית חזקה, על מסורת ישראל? גם אדם שהוא לא דתי, ואני אומר לך, אני מכיר לא מעט, חלקם במשפחתי, שהם לצערנו לא שומרי שבת, הם לא אנשים דתיים, הם לא רוצים חמץ בפסח, כן. במקומות הציבוריים, הם לא רוצים שכל הסודרים בדרום תל אביב יהיו יהודים בשנייה, אין דבר כזה. לגמרי אין ספק, וגם אין פשרות בעניינים האלה. מלחמת חורמה במי ש... מנסה לפגוע כאן ביהדות, מסורת ישראל. חבר הכנסת מיכאל מלכיאלי, זמננו פשוט קצר. תודה רבה לך, ואנחנו נשמח תמיד להעלות לך לשידור, אתה יודע. תודה רבה לך, והמשך יום טוב. אנחנו נעוף לעוד הפסקונת קצרצרה, ומיד נשוב. בוקר טוב ישראל, חזרנו ממש החלק האחרון של תוכניתנו גדי, הייתה, בוא נגיד, היה מעניין מאוד היום, יש פה כותרות. אש. גם היא הוציאה אותך, היום ראיתי ילד שקד, אני ראיתי שאתה פשוט התפוצצת בשנה. לא, תשמע, מה זה התפוצצתי? אני שואל, באמת, אני אוהב שעונים לי על תשובות, אם לא עונים, אני לא רוצה לענות, תגידו, אני לא, אי אפשר. בשורה התחתונה ניתן היה להבין היום שנתניהו חייב להכין להניח את הקשית על השולחן, לא להניח אותה כבר על השולחן, אלא להוציא אותה מהשולחן. להניף אותה ולהתחיל לשתיית המנדטים של ימינה, אחרת התשובות שקיבלנו היום הבוקר, אתה קיבלת שאלות הנוקבות שהצגת בפני הילד שקד, הימין התרסק. הימינה לא תהיה עם נתניהו. כן, אני חייב גם לומר שככה מאחורי הקלעים, אני יודע שהליכוד עומד להגיב לרעיון הזה, הם שמעו את הדברים ו... אני חושב שהם קיבלו גם תשובה, ברורה גדי וניצחת, בנט לא הולך לשבת עם נתניהו, היה רמז דק עבי כפי. איך אומרים בשכונה, ימות העולם. כן, זה מה שנאמר כאן מהדברים האלה. ואני חושב שאנחנו מבינים כמו כולם, אתה רואה גם כל התגובות כאן הם כאלה. טוב, זה הסיפור, חברים יקרים, כל אחד זכותו לבחור מה שהוא רוצה, ויש הרבה אנשים חיובים בפוליטיקה הישראלית שלנו צריך לומר. גדי נס, מה נגיד ומה נאמר? נגיד לך תודה רבה. תודה לך. גם על עריכת התוכנית שהבאת כאן היום, עשית היום תוכנית, הביבי אש. זה אתה, אתה, אתה. לא הספקנו הכל. אני רק האורח, כן. אבל מה זה אורח, פורח וזורח. תודה רבה, גדי נס, תודה רבה גם לכם חברים. הערב בשמונה אני אהיה בסיפור המרכזי, יריב לוין יהיה אצלנו, יהיה מעניין, סופר מעניין. ואני פשוט למה אומר, וכי סופרים לי עוד 7-8, אתם לא יודעים איך זה עובד מאחור, אספר לכם את האמת. אז זהו, סיימנו חברים. בוקר טוב. בני יסג אחרינו, המשך צפייה מהנה, ויום טוב, ביי ביי.